שלום לכולם, אנחנו שמחים מאוד להתחיל את הוובינר הזה שלנו בנושא טכנולוגיות AI להגדלת הערך העסקי. שמי עמית סיוון, אני המנכ"ל של קליק ישראל, SP Data, בשנה וחצי האחרונות. אז בואו נתחיל. קודם כל, מה בעצם נעבור היום ממש בקצרה, אז אנחנו באמת נתחיל בכמה דקות סקירה קצרה שלי על מה שקרה בקליק בשנים האחרונות, ובעיקר סביב העולמות האלה של ה-AI. ולאחר מכן נראה את הדברים האלה עובדים הלכה למעשה, ביחד עם אופיר ועם גדי וסיפור לקוח של עודד מסיסד, ובשיתוף פעולה ביחד עם בוריס מחברת גוגל, נראה ביחד איך הדברים האלה בעצם קורמים עור וגידים ולא נשארים רק כסיסמאות שכולם מדברים עליהם כל היום וכל הלילה, כולל אותנו, אבל נראה באמת פה במקרה הזה גם איך זה עובד ומה זה בעצם עושה. מילה אחת לפני שנתחיל, אני כמובן מודה לכולכם שהגעתם והשקעתם את השעה הזאת איתנו, מאמין ומקווה שזה יהיה מאוד מועיל עבורכם, בואו נתחיל. אז אני רוצה מילה אחת על קליק למי שעדיין לא מכיר, אני אגיד גם למי שכן מכיר, שקליק היא כבר לא אותה חברה שאנחנו מכירים, השקף הזה אולי נראה טכנולוגי אבל הוא לא, הוא שקף עסקי לחלוטין, הוא בעצם מדבר בכמה מילים על קליק ועל איפה קליק נמצאת היום, ובסופו של דבר, אם אני צריך להגיד במילה אחת מה מייחד היום את קליק, אז זה בעצם המשפט ההוא למעלה, Best in Class, Data Integration, Data Quality, Analytics, AI and Machine Learning, ומה שאתם רואים כאן למטה זה בעצם איך הדבר הזה בא לידי ביטוי, אז בעבר לזה שיש באמת 50 משרדים ברחבי העולם, וכ-4,600 עובדים, השקעה מאוד מאוד גדולה במחקר ופיתוח, ו-40,000 לקוחות ושותפים, וכל מה שאתם רואים כאן, בסופו של דבר לקליק יש שלושה כלים שמוגדרים best in class, כלומר ממוקדמים ברביעי הקסם של גרטנר, באולמות של דאטה, של דאטה, דאטה אינטגריישן, דאטה אנליטיקס ודאטה קווליטי, כל הדברים האלה בעצם נוצרו בעקבות רכישות מאוד מוצלחות שקליק עשתה בשנים האחרונות, ותכף אנחנו נקדיש לזה, אפשר לראות את כמות הלקוחות הגדולה, בעצם את כל המוצרים שעליהם אנחנו מדברים. אנחנו היום נדגיש יותר את הצד האנליטי, אבל חשוב להבין ש-AI קיים גם בעולמות של האינטגריישן, רובכם לקוחות ותיקים לפחות שלנו מכירים אותנו מעולמות האנליטיקה, ולכן אנחנו נתמקד יותר בזה, אבל יש הרבה מאוד בשורות גם בעולם האינטגריישן. על קליק ישראל, במידה ויש פה באמת לקוחות חדשים, אז אני אשמח מאוד להגיד מילה עלינו, אז באמת אנחנו הנציגים בארץ של חברת קליק העולמית ב-20 שנה האחרונות, יש כ-1,400 לקוחות, חלק מקבוצת חילן בארץ, אנחנו מובילים לפי המדדים המקומיים ב-STKI, את השוק הישראלי, מומנטום מאוד גדול עם הרבה מאוד לקוחות, ממשיכים לצמוח ולגדול כל שנה ושנה, בזכות נאמנות מאוד גדולה של לקוחות, והבאה של לקוחות חדשים שמבינים את הערך שיש בפלטפורמה, ביחד עם שירות לוקלי בלתי מתפשר, אנשים שקמים וחיים ועובדים בבוקר רק לקוחות ורק דאטה, אין לנו שום דבר אחר מעבר לזה, ואנחנו משקיעים בזה רבות. אני להגיד מילה בנושא ה-AI, פה אתם יכולים לראות על השקף זה מה קרה לקליק, קליק היא חברה ותיקה, היא כבר 30 שנה בשוק, אבל בעצם לפני 10 שנים, בעצם קצת יותר, 12 שנה התחילה לעשות רכישות, עד אז המוצר היה מוצר אחד, קליק, קליק ויו, כולם הכירו, זה היה המוצר, וקליק התחילה לקנות לפני 12 שנה הרבה מאוד חברות, אתם רואים שעד ככה 2019 אני אדלג קצת כל מה שאחורה, שזה end printing, שזה מוצרים מאוד מאוד חזקים, אבל מוצרים שקשורים יותר לעולמות ה-on-prem, בעצם מ-2020 קליק התחילה לרכוש כבר, אז התחילה לרכוש יותר ויותר חברות, בתחומי ה-AI, ה-machine learning, כל הנושא של הבוטים, יכולות מתקדמות של ניתוח נתונים, NLP, כל הדברים האלה בעצם מוצרים שקליק רכשה, כולל הרכישה האחרונה ב-2024 של חברת קינדי, אתם תראו את הדברים האלה היום בתוך המוצרים של קליק, זאת אומרת המוצרים לא נשארו בזכות עצמם, הם בעצם הפכו להיות חלק מהפלטפורמה הרחבה, וזה הדגמות שאתם תראו היום. מה שאני כן רוצה שוב להגיד לשקף הזה, זה באמת שקליק כבר רכשה 5 או 6 חברות בעולמות האלה, בארבע שנים האחרונות, כלומר המגמה, אמנם עכשיו כמו שה-OpenAI וכל וגוגל וכל החברות בעצם יצאו עם מוצרי ה-AI שלהם, עובדים על זה הרבה מאוד שנים מאחורי הקלעים, אותו דבר גם עם קליק, והיום אתם תראו איך הדבר הזה עובד. אני אגיד מילה, למרות שהיא לא קשורה דווקא לנושא הזה על טלנט, אז טלנט נרכשה על ידי קליק ב-2023, המיזוג בעצם מושלם, היום כחלק מהפלטפורמה גם כאן בארץ,
אנחנו בעצם המפיצים של טאלנט בארץ, על זה אפשר לעשות סשנים וכנסים שלמים ואנחנו נעשה, אבל רק חשוב להגיד את הדברים האלה גם, טאלנט החל מהשנה מיוצגת בארץ על ידי חברת קליק ישראל, ספי דאטה. אם בעצם נגיד למי שלא כל כך מכיר ויודע מה בעצם היום יש לנו בתוך הפלטפורמה, כמובן מעבר לזה, כמו שאמרנו, ה-Best in Class, Data Integration, Analytics ו-AI, אז יש לנו בעצם בצד שמאל את כל מוצרי האינטגרציה והדאטה קווליטי, הדאטה קטלוגס, הרבה מאוד מוצרים שקשורים לעולמות התשתיתיים של הדאטה, איך להזיז דאטה. פה יש גם את טלנט שנרכשה, אבל גם את יוניטי הישראלית, שנרכשה עם כלי ה-CDC המצוינים שלה, שהם בעצם גם כן חלק מהפלטפורמה, אז אתם יכולים להיות הרבה מאוד מוצרים בצד השמאלי של הגרף פה, ושל השקף, ובצד ימין את כל העולמות האנליטיקה שאנחנו מכירים, שכולכם מכירים, אז יש את הויזואליזיישן והדשבורד, שזה בעצם הבסיס, הלחם והחמאה, אבל מעבר לזה, כלים נוספים של אוגמנטד אנליטיקס, ואמבדינג שתמיד היה, וריפורטינג מאוד מתקדם היום בסאס, ומי שמכיר בסאס בעצם בפתרונות עבר את האנפרינטינג, אז היום הריפורטינג נעשה עד על ידי הסאס, בכלים חדשים מאוד מאוד יפים, אני ממליץ לכולם לנסות ולראות, אלרטינג, בסדר, כל הכלים האלה הם כלים שבעצם נמצאים באמצעות רכישות, ולמטה מה שחשוב לנו מאוד, אנחנו לא ונדור לוקים, כלומר אנחנו מאפשרים הבאה מכל מקום ולכל מקום באמצעות API, באמצעות אורקסטריישן, הרבה מאוד פתרונות שהם אג'ילים ומאפשרים לכם בתור לקוחות להיות גמישים בפתרונות שלכם, ולא להיות כבולים לספק אחד שרוצה לתת לכם הכל end to end, שזאת המטרה שלו, אנחנו נשארים באזורים של המקצועיות והייחודיות שלנו בעולמות הדאטה, וכמו שאמרנו, best in class. כל הכלים שלנו, בוודאי שמי שמכיר את קליקסנס, המוצרים מובילים, מוצרים שאת הדברים שאפשר לעשות באמצעותם, אי אפשר לעשות באמצעות כלים אחרים. המורכבות שקליק יודע להתמודד איתו, אותו דבר גם קורית בטלנט. בסדר? היכולות של טלנט הן מאוד מאוד גבוהות, וזה נובע מתוך התמקדות והתמחות במוצר ספציפי, כמובן, שאנחנו עובדים עם כל הספקים הגדולים, אם זה AWS ודאטאבריקס וגוגל, מייקרוסופט, סנופלק, בעולמות האינטגריישן, ואתם תראו היום דוגמה יפה ביחד עם גוגל. אני רוצה לשקף, לסיים בשקף אחד, לפני שנעבור לדמו ולדברים החשובים באמת, על AI פרדוקס. כי בעצם מדברים הרבה מאוד על, לפחות אנחנו רואים את זה בעולמות של האנליטיקה. ביחד עם הנושא של ה-AI מגיע גם הרבה מאוד חשש לגבי מה אנחנו כבני אדם, מה המקום שלנו בעולם, אם מכונה יכולה לעשות הכל במקומנו. אני שם רגע בצד את כל השאלות האתיות של בסך הכל מה המכונה עשתה, היא הלכה ולמדה מה שעשינו, היא לא באמת חשבה בעצמה, אבל כן לדבר קצת על, על זה שבעולמות האנליטיקה לפחות, ובקבלת הנתונים, ההחלטות העסקיות, אנחנו נזדקק ליותר ויותר, אנשים שיתחקרו ויבינו מה לעשות עם המידע. כלומר, אם בדור הראשון של ה-BI, היינו מאוד מאוד, באזור של הריפורטינג, בסדר? אנחנו השקענו את רוב הזמן שלנו ביצירת דוחות, ביצירת הבאה של יכולת לקבל החלטות. בשלב השני כבר השקענו את רוב הזמן שלנו בויזואליזציות, הכנה של ויזואליזציות חכמות ולא רק דוחות. בשלב השלישי, כבר תשימו לב, מה שאנחנו הולכים לעשות בתור בני אדם, זה לקבל את ההחלטות. בעצם, במקום לעבוד עבודה קשה ולנסות ולהבין, המכונה לעולם לא תחשוב בשבילנו. היא פשוט תביא לנו את התוצאות, את המסקנות שלה, היא תביא לנו את מה שהיא רואה, בסוף בן אדם יצטרך לקבל את ההחלטה. בסדר, כל זה יעשה אולי באמצעות חלקם אוטומטיים, עם אוטומיישן וכל מיני כלים גם בסגנון הזה, אבל אנחנו כבני אדם לא נאבד את הצורך שלנו, לקבל את ההחלטות החכמות ובעצם לבצע ולעשות actions למה שאנחנו צריכים לעשות, ככה לפחות אנחנו רואים את זה בעולמות האינטגריישן, בסדר? זה פשוט זוזה של התפקיד שאותו אנחנו עושים. זהו, אני מסיים כאן את החלק שלי ונעבור להדגמה, כמו שאמרנו, יש לנו יום מאוד מאוד מעניין, שעה מאוד מאוד מעניינת לפנינו, ואני בטוח שכולנו נפיק ממנה תועלת. תודה רבה ולהתראות. שלום לכולם, תודה שבאתם, ותודה לעמית. אנחנו מיד מתחילים במצגת שלי. אז למעשה אנחנו עוברים מהעולם הזה של BI לעולם הקוגניטיב BI. אני אציג את עצמי, שמי אופיר ויינרמן, אני 20 שנה בתחום הדאטה,
8 שנים בקליק ישראל, ואני יכול להגיד לכם שבשנה, שנה וחצי האחרונה אנחנו רואים מהפכה עצומה בעולם הדאטה, ובואו נתחיל. אז נתחיל בסיפור. כולכם בטח מכירים את הסיפור על שני אנשים שהולכים ביער ולפתע מופיע דוב, והראשון ביניהם קופץ וקושר את נעלי ההתעמלות שלו, והשני אומר לו, מה קורה? הדוב יטרוף אותך, הוא יותר מהיר מאיתנו. והחבר אומר לו, לא צריך יותר להיות מהיר מהדוב, אני צריך יותר מהיר ממך. למה אני זה בכלל לספר את הסיפור הזה? חברת גרטנר, חברת המחקר הבינלאומית הגדולה בעולם, למי שלא מכיר, ביצע נתח שוק על הנושא הזה של שילוב של ה-Augmented Analytics, שזה בעצם החיבור בין AI ו-BI, ובנתנו טיימליין של הטכנולוגיות ושל האנשים שמשתמשים בטכנולוגיות. אז בכחול כהה יש לנו את ה-Innovators וה-Early Adapters, המתקדמים, אלה שתמיד רצים ראשונים ומסתערים. יש לנו אחר כך את המג'וריטי שלנו, את הרוב, שזה 20-80% מהשוק, ויש לנו בסוף את השארית, ה-80-100% שוק, שבעצם מצמצמים את הפערים. אז בעבר היינו יכולים לראות את האנטרפייז ריפורטינג בתחתית הגרף, ואנחנו רואים שהאנטרפייז ריפורטינג, ה-BI הקלאסי, כמו שאנחנו מכירים אותו, הולך למות. בפרזנט דיי, כבר אנחנו רואים, הכלים כבר לא נמצאים שם. ולאחר מכן הצטרפו כלי הסלף סרוויס, כלי מאוד מפורסמת ביכולות סלף סרוויס שלה, אבל גם היכולות סלף סרוויס שלנו עוברים שיפטינג לטובת ה-Augmented Analytics. ה-Augmented Analytics זה בעצם השילוב של ה-BI וה-AI וה-Machine Learning, ותכף נפרק את הגורמים בהמשך, אבל היא מראה פה גם עוד תופעה מאוד מעניינת. החיבור בין הדאטה סיינטיסים ובין ה-Augmented Analytics השתלבו ביחד לכלי טכנולוגיות אחד שנתנו מענה לכולם. אנחנו גם יכולים לראות שהרוב פה, הצבע הכחול פה, הוא כבר נמצא, הרוב נמצא כבר בחיבור הזה של הכלים החדשים ולהכנסת Augmented Analytics אצלם לכלים. גם גרטנר אומרים את זה, לא רק אנחנו. גם קליקה עולמית עשה סקר מאוד מאוד גדול על חברות בפורט של 100, פורט של 500, באמת חברות מהמובילות בעולם, ענו על הסקר, 150 VPs, CIO, CO, CTO, סיסקו, כל הקללות האלו שמתחילות ב-C, ואני ארוץ מהר ברשותכם. מה שהם הראו פה, דבר מאוד מעניין, ש-79% מהחברות האלו כבר משקיעות היום בכלי AI, זאת אומרת, זה מתכתב עם השקף הקודם, אנחנו יכולים לראות שרוב השוק בארצות הברית כבר נמצא שם, ובעצם השוק כבר צועד שם. מפעם היינו מדברים על AI בתור Buzzword, בתור איזשהו משהו שהוא מגניב, פתחתי היום כלכליסט היום בבוקר, תראו ששליש מהכתבות מדברות על AI ובינה עסקית. מה שמוביל אותנו לשקף הבא. 60% מאותן חברות האלו בארצות הברית משכות להשקיע השנה ב-10 מיליון דולר בשילוב של הטכנולוגיות האלו בתוכם, אבל זה מתגמד לעומת ההשקעה שסנט אלטמן מנסה לגייס, 8 טריליון דולר, שזה כמות אפסים מטורפת, אפילו בלתי נתפסת, תנסו עושים במחשבון, בתחום הזה, NVIDIA, אחת החברות המובילות בעולם, כל השוק הזה זה העתיד שלנו, ומי שלא בעצם, מי שלא ייכנס אליו בזמן, הוא יהיה זה שבעצם לא קשר את הסוכנים שלו בזמן. אז בואו נתחיל, איך בכלל, עכשיו שדיברנו על ההקדמה המהירה הזאת, איך בכלל ה-AI בכלל מתחבר ל-BI? אז קודם כל יש לנו תהליכי ETL, ELT, כל תהליכי ההכנת הדאטה. אז עמית דיבר איתנו על טאלנט, טאלנט כבר מכניסה המון מנגנונים של AI, אבל לא צריך לדבר גם על טאלנט, גם בתהליכים שלכם, הפנימיים שלכם, אפשר גם ב-SQLים הרגילים ובדאטה וויראוסים, לדבר עם כלים אחרים ולהוסיף עוד דאטה, להשאיר את הדאטה שלכם, כי אחד הבעיות שיש לנו בעולם הזה של ה-predicted, זה שאין לנו מספיק דאטה בשביל לבצע תובנות מתקדמות. אז יש לנו פה את חברת פוינט שגם נמצאים בקהל, יש לנו את גוגל, שגם בוריס איתן לזה כנראה זה כמה משפטים אחר כך. כל הדברים האלו מאפשרים לתת לנו, להוסיף לנו רבדים של דאטה שלא היו קיימים לנו היום, ובעצם לתת לנו, לאפשר לנו לקבל החלטות יותר נכונות. Cognitive Computing, זה בעצם השיפטינג הזה שאנחנו עוברים בין ה-BI ל-Cognitive BI. זאת אומרת, ה-BI החושב, אם בעבר היינו נתחיל מה קורה, מה עבר, היום ה-BI מוצא לנו את התובנות ואת ההקשרים, גד יראה לנו דוגמאות איך הקליק עושה את זה, ה-AI עושה את זה, האם הוא מחבר עכשיו את התובנות בין אני, בין התפקיד שלי, בין היעדים שלי, בין הטיימליין, כל הדברים האלו, מבצע את ההקשר הלוגי הזה, ומאפשר לנו לקבל תובנות חכמות יותר, וזה גם קורה היום. Machine Learning, הפרדיקטיב, אז העולם הזה של המשין לרנינג מתחלק בעצם בגדול לשתיים. אחד, אני מנסה לחסוך כסף, והשני, אני מנסה ליצור כסף חדש. אז בעולם ה-Reduced Operational, אז אנחנו יכולים לראות ב-CSED,
איך הם משתמשים בכלי AI בשביל לחסוך זמן בטיפול בתקלות, מענה אוטומטי על פרדוקס, אנחנו רואים מלא משרות שנחסכות בזכות ה-AI או בגנות ה-AI, ובעצם מבצעות תהליכים שנסועות עכשיו ידנים בצורה אוטומטית ועונה לשאלונים. אפשר להגדיר ממש את הטמפרטורה, אם אתה רוצה שהתשובה שלך תהיה יותר פורמלית, פחות פורמלית, זה עולם מטורף בפני עצמו. אופטימל סופליי צ'יין, בוא נזהו אנומליות בסופליי צ'יין, בוא נברר את צווארי בקבוק, בוא בכלל בחנויות שלנו, בוא נזהה אם יש לי מספיק מלאי בשביל למכור. סטור אופטימיזיישן, לדוגמה עשינו איזשהו פרויקט עכשיו שמזהה מה שעות הפתיחה האופטימליות של הלקוחות, ומאפשר להם להגיד אוקיי, זה השעה הפתיחה הכי אופטימלית, ולחסוך על ידי ככה המון המון כסף. יש המון המון דוגמאות, גם בוריס ייגע בזה בהמשך, אני לא ארחיב. ריל טיים אינסייט, היום המנגנונים של המשין לרנינג הם לא רק היסטוריים, זאת אומרת מה קרה אתמול, מה קורה היום. היום לדוגמה אני יכול לשבת ולקבל, עכשיו מכרתי 100 מיליון דולר, סתם לצורך העניין בעסק שלי, אני מזהה שכבר בשעה, בזמן הזה הייתי אמור למכור ב-120 מיליון דולר, המשין לרנינג וה-BI עם הדאטה של ההיסטוריה והדאטה של העתיד ייתנו לנו תמונה בזמן אמת ויאפשרו לנו לתקן, ולא לתקן בדיעבד, אלא לקבל החלטות ולתקן אותם בזמן אמת. Advanced Reporting, עודד יראה דוגמה מאוד מאוד יפה על כיצד לקחנו את העולם הזה של הדוחות הרגיל, מה שנשמע משעמם, והכנסנו לו חיים בעזרת ה-AI, הכנסנו לו פרדיקציות מתקדמות, המלצות. אם עד עכשיו היינו מקבלים עכשיו מידע שאומר לי מה עשיתי אתמול, עכשיו אני אקבל המלצות, אני אחפש לי אנומליות, וכל זה שילוב של הדאטה שמגיע ביחד עם קליק, פונה ל-AI, מחבר את זה ונותן לנו תובנות חדשות ומאפשר לנו לקבל החלטת תובנות חכמה יותר ויעילה יותר. Generative AI, זה ה-AI יוצר, אני לא יודע אם מישהו מכם שמע, אבל סורה, המנוע החדש של OpenAI שיוצר וידאו, יש דברים מטורפים, יש מנוע שיוצר מוזיקה, אתה כותב שיר, תן לי שיר כמו סאונדגארדן, נותן לי שיר עם רוק כבד, וזה מיד יוצר לך קליפ, אתה מחבר את זה עם סורה, מחבר את לו אהב, ויצרת סרטון קליפ בלבד, בלי הפקות של מיליונים, ואיך זה מתחבר לקליפ. קליק היום מאפשרת ליצור דשבורדים מותאמים אישית, ליצור, לשאול שאלות, תשאל עכשיו כמה מכרתי, אז הוא גם ידע, זוכרים שדיברנו על הקוגניטיב, הוא ידע לתת לך את הגרף הזה בהתאם לתפקיד שלך, ובהתאם ליעד שלך, או בהתאם לסלספורס, לחבר בין כל המידע הזה, וליצור לך גרף on the fly. אני מאמין שעוד 5 שנים, אנחנו כבר לא נראה עוד פעם את הדשבורדים, כל זה אני ארשום עכשיו איזה מידע אני רוצה, הוא ייצר לי דשבורד תוך שניות on the fly, בהתאם לכל המאפיינים והקשרים שאני גם לא מכיר על בסיס הפרדיקטיב אנליטיקס. פרסונליזיישן, כמו שאמרתי מקודם, כל התוכן יהיה מותאם ברמה אישית, ילמד מה אני מחפש, לא מחפש, אם אני מעדיף את זה בכלל בצורה טקסטואלית, או שאני מחפש את זה בכלל גרפית, אני רוצה, אני אוהב פאי צ'ארט, ייתן לי פאי צ'ארט, ואני רוצה גרף אובר טיים, ייתן לי גרף אובר טיים, אני מנהל המחסן, הוא ייתן לי דאטה שרלוונטי אליי, שמותאם למחירות, כל הדברים האלו יהיו בתוכן מותאם אישית. אוטומציות, אז אנחנו נטוף את כל הדבר הזה באוטומציות, נשלח עכשיו, יש לנו דוח, עשינו מודל של חוזה לקוחות נוטשים, אותו מודל ידע עכשיו, זיהיתי מי הלקוח הנוטש, הוא ידע להציע לו חבילה רלוונטית, הוא ידע להציע לו לשלוח לו מייל, הוא ידע לתאם לו פגישה עם איזשהו מישהו, כל הדברים האלה ביצעו בצורה אוטומטית, יחסכו זמן אדם וגם ישפרו את השירות שאנחנו נותנים ללקוחות שלנו. אז עכשיו אחרי שעשיתי את ההקדמה הזאת, גדי יראה איך הדברים האלו בכלל קורים על בסיס הקליק, כבר לא מצג, תכף נעבור באמת לדמו אמיתי, גם עודד וגם בוריס יראו לנו דברים ממש מגניבים. אז גדי, הבמה שלך. תודה אופיר. אז שמי גדי רוטמן, אני CTO בקליק ישראל. מה שאני רוצה לדבר איתכם היום, זה על באמת להוריד קצת הדברים על הקרקע ולהציג איך אנחנו בקליק משלבים את ה-AI. חשוב להבין שקליק התחילה עם לשלב AI לא מהיום ולא שזה באזור וכולם מדברים על זה, אלא באמת כבר לפני 6-7 שנים כשהקליקסנס יצא כבר אז היו רכיבים ראשונים של AI שאנחנו נעבור עליהם, אני עושה איזשהו אישור קו. אני רוצה רק להגיד שמי שיש לו איזושהי שאלה מוזמן לשאול ב-Q&A, אתם מוזמנים לשאול שאלות לגבי הנושאים שאתם רואים, לגבי דברים שמעניינים אתכם, ואנחנו על חלק נענה במעלה בצ'אט, ועל חלק נענה בסוף, ומה שלא נספיק, כמובן נשלח לכל אחד את התשובות הרלוונטיות. אז,
מה שעומד בבסיס של קליק זה מנוע אסוציאטיבי. את המנוע האסוציאטיבי חלקכם מכירים, שזה מה שמאפשר לכל הניתוחים המורכבים, כל היכולת להחזיק את הדאטה בזיכרון, ולראות תמיד את התמונה כולה, לראות מה קשור ומה לא קשור. ובעולם של ה-AI אנחנו נראה שהפיצ'ר הזה הוא יהיה הרבה יותר חשוב וייתן לנו הרבה יותר יכולות. בניגוד לראיית מנהרה של הרבה מאוד מוצרים שכאשר אתם שולחים שאיתה ומקבלים את התשובה ולא יודעים את כל ההקשרים. אז כאמור, לקחתי איזשהו שקף מלפני 6-7 שנים כאשר קליק התחילה לשלב את המנוע הקוגניטיבי ביחד עם המנוע האסוציאטיבי ואפשרה לנתח את הדברים בצורה הרבה יותר חכמה. בעקבות הרכישות שקליק ביצע, כמובן שהדברים האלה עלו מדרגה ועכשיו אפשר לנתח הרבה יותר ואנחנו תכף נראה את זה. כשאנחנו מסתכלים על המשתמשים, אנחנו למעשה מחלקים אותם לשלושה סוגים עיקריים. יש את המשתמש העסקי, הוא צריך לקבל את ההחלטות העסקיות, הרבה פעמים הוא לוקה בחוסר טכניות נגיד, או בחוסר הבנת איפה שהדברים נמצאים. מה שאנחנו רוצים לאפשר למשתמש הזה, זה פשוט להנגיש לו את התובנות בצורה פשוטה וקלה, מבלי שהוא יצטרך עכשיו להתאמץ או לכתוב דברים שהוא פחות מכיר. המשתמש השני, אנחנו מדברים על האנליסט. האנליסט הוא אחראי לבנות את המסכים, לבנות את הניתוחים, למצוא את הדברים היותר מתוחכמים. יש לו יכולת טכנית בהחלט, אבל הרבה פעמים יש לו חוסר בזמן, והוא צריך להיות הרבה יותר יעיל. ולכן ה-AI כאן, אנחנו רוצים לתת, לאפשר לו לעשות דברים יותר מהיר, דברים מתוחכמים, יותר יעילים, ולתת לו להתעסק באמת בהבנת התובנות ובהבנה עסקית יותר, ופחות בדברים, נקרא לזה עבודה השחורה. המשתמש הנוסף, אנחנו מדברים על הדאטה סיינטיסט, משתמש סופר חכם, סופר חזק, סופר טכני, הוא בונה מודלים בפייתון, הוא בונה דברים מאוד מתוחכמים, אבל גם הוא נתקל בשני קשיים, שאנחנו יכולים לעזור לו בעזרת יכולות של קליק ויכולות AI. אחד זה איך הוא מנגיש את התובנות למשתמשים העסקיים, ובסוף הם אלה שצריכים להשתמש בזה, וכאן אנחנו יכולים למעשה להנגיש למשתמשים העסקיים גם את התוצרים, גם את המודלים שהוא כתב, אבל גם להסביר להם איך הוא הגיע לתוצאה, וזה הרבה פעמים מה שחסר, הרבה פעמים מה שגורם לחוסר אמון בצד המשתמשים העסקיים. קשה להם לקבל איזושהי קופסה שחורה שאומרת להם שככה תהיה התחזית. אבל אנחנו נספק את ההקשר של איך הדאטה סיינטיסט הגיע לזה ומה היו הדברים שהגיעו לזה, אז הם יוכלו לקבל את זה ולהשתמש בזה. הדבר הנוסף שהרבה פעמים העבודה השחורה שהוא עושה זה להכין את הדאטה. אז כאשר הוא מתלבש על מודל של קליק שהדאטה כבר מוכן ויש בה את כל המדדים הרלוונטיים, העבודה שלו תהיה הרבה יותר פשוטה והרבה יותר מכוונת לאזור העסקי. אז אם אנחנו מסתכלים מה ה-AI עם קליק מאפשר למשתמש העסקי, אז קודם כל יצירה ויזואליזציות בצורה אוטומטית, הוא יכול עכשיו לקחת ולבנות ויזואליזציה די שאלת שאלה, על ידי גריעה של איזשהו אובייקט והמערכת לבד תבנה לו את התשובה. הצבת תובנות, הוא בכלל לא צריך לשאול שם, הוא צריך לבקש איזשהו אזור של נתונים, איזשהו שאלה עסקית וישר, המערכת תבנה לה את תיתן לו את התובנות הרלוונטיות. אבל גם חשוב לקבל את התובנות במקום שהוא נמצא, לצורך העניין, אם הוא כרגע נמצא בתוך Slack, בתוך Teams, בתוך מערכת אחרת, חשוב שהמערכת תבוא אליו ולא שהוא יצטרך ללכת אליה, גם את זה אנחנו נראה בהמשך. וכמובן שברגע שנבנה מושגים עסקיים שהם יכולים להיות רלוונטיים לאותו ארגון, אז המערכת תדע לתת את התשובות ואת התובנות הרבה יותר מדויק, וגם את זה אנחנו נראה איך אנחנו עושים בקליק. וכמובן לחבר את זה גם לאוטומציה. יש דברים שאנחנו רוצים שהמערכת אוטומטית תעשה, ברגע שהיא מזהה איזשהו פאטרן מסוים, תשלח איזשהו מייל, תבצע, תריץ איזשהו תהליך, תעדכן איזושהי מערכת. מבחינת המשתמש, מבחינת המפתח או האנליסט, אז אנחנו מאפשרים לכתוב נוסחות בדיבור חופשי, מי שמכיר קליק יודע מושגים כמו set analysis, AGGR, דברים כאלה שהם יכולים להיות קצת יותר מורכבים ודורשים כתיבה של קוד שהיא יותר מורכבת. כיום אפשר כבר
לתת את ה, את ה, לכתוב את זה בצורה של חופשית, והמערכת דבר מתרגמת את זה לשפה של פליק, כולל המלצה לחיבור נתונים. אנחנו יודעים שכבר בגרסות הראשונות של הקליקסנס, המערכת יודעת לתת למשתמש שגורר כמה טבלאות, להמליץ לו איך כדאי לחבר את הטבלאות האלה בצורה אוטומטית על ידי ניתוח AI של הדאטה עצמו. כיום יש פיצ'ר שמאפשר למשתמש להבין מה הפרמטרים שמשפיעים על אותו מדד, אנחנו נראה את זה עוד מעט, ומוצר של Machine Learning מובנה בתוך קליק שמאפשר להריץ כאן מודלים של Prediction וקלאסטרינג, מוצר מאוד מתקדם שהוא מפשט את זה ומאפשר את זה גם ברמה של האנליסט, ולא צריך להיות פה דאטה סיינטיסט ולהריץ את המודלים האלה. אנחנו גם נראה יכולת חדשה של יצירת גיליונות שלמים לבד על ידי שאלה עסקית. היכולת הזאת בהמשך, אני בטוח שהיא הולכת להתרחב, וככה הבנייה של אותם אפליקציות גם בפן הוויזואל יהיה הרבה הרבה יותר מהיר. מבחינת המשתמש העסקי, אז כאן אנחנו בעיקר מדברים על ליהנות מהחיבור בין קליק לבין הרבה מאוד מנועים חיצוניים. כל מנוע יש לו את היתרונות ואת החסרונות שלו מן הסתם. אז קליק היום תומכת בכל המנועים האלה, כאשר יש לו חיבור מובנה לכל אחד מהם, כל מנועים של גוגל ושל אמזון ושל צ'אט GPT, שאני אציג עוד מעט דוגמה, וגם מנועים אחרים, וכל הזמן כמובן מבזים כאן עוד ועוד ועוד קונקטורים למנועי AI שהם יכולים להיות רלוונטיים. אז בואו נראה קצת איך עושים את זה. אז קודם כל נכנס כאן לאיזושהי אפליקציה הכי בסיסית, הכי פשוטה של מחירות, ובניגוד לדבר העיקרי שאני בדרך כלל הייתי עושה, מתחיל ותחקר ומחפש את הגיליון הרלוונטי, אני עובר לאזור של Insight Advisor, וכאן יש לי כמה אפשרויות. האפשרות הראשונה זה פשוט לשאול שאלה עסקית. אוקיי, אז כתבתי לי כאן שאלה עסקית כדי שאני לא צריך להקליט. ואני מדביק פה את השאלה. מה שהמערכת עכשיו עושה, לוקחת את השאלה שכתבתי במילים ומכניסה את זה לנתונים שיש בתוך אותה אפליקציה, והיא תציע איך לנתח את הדברים, איך לראות את הדברים. אני למעשה ביקשתי להשוות בין אחוז רווח למחירות, אז המערכת, דבר ראשון שמציעה לי לראות איזשהו סקאטר, ביקשתי לפי state name ב-2022. אוקיי, אז קודם כל אני יכול לראות שהמערכת אכן הבינה את הנתונים כמו שהתכוונתי, ואם אני רואה קצת למטה, אני רואה כמה אפשרויות של ניתוח. אז כמו שאמרנו, אנחנו יכולים לראות את זה בסקאטר, אני יכול לראות את זה כגרף, כגרף ברים, כאשר הצבע הוא מדד אחד והאורך של הבר הוא המחירות עצמם, לראות את זה על המפה, אוסף של נתונים. ומה שהכי מעניין, או לא הכי, אבל אחד הדברים המעניינים, שאני יכול גם לסמן למערכת האם זה אופן תצוגה שכן מעניין אותי, ואני רוצה שהמערכת תלמד שזה הדברים שאני רוצה לראות, ולכן אני אעשה כאן לייק, אני אעשה סבמיט, או שאני, זה אופן תצוגה שאני פחות מבין, נגיד שאני משתמש פחות מבין כאן גרפים מורכבים כמו סקאטר, ואני רוצה שתנגיש את זה בצורה יותר פשוטה. אז זאת האפשרות הראשונה, נחזור שנייה ל... Insight Advisor. האפשרות השנייה זה להשתמש באוסף של אובייקטים ויזואליים שמאפשרים את הנתונים, זה בעיקר אובייקטים שהם יחסית מורכבים, הכל אפשר לעשות את זה גם בצורה ידנית כמובן, אבל כאן הכל מובנה. לצורך העניין אני אעבור קצת על האובייקטים היותר מעניינים,
אז יש לי פה trend with forecast, למעשה אני גורר פה איזשהו מדד ואיזשהו ציר זמן, והמערכת יודעת לבד לבצע לי forecast על בסיס העבר. יש לי פה זיהוי של אנומליות, של טרנדים אנומליים או של ספייקים אנומליים. מה שהייתי רוצה להציג זה ניתוח על פני תקופה, ניתוח של תקופות, סליחה. אז כאמור אני כאן מתבקש לתת את המדד שאני רוצה להתייחס אליו, ואני מתייחס כרגע ל-Sales Amount. ומה המידד, מה המימד שאני רוצה? אני אבחר את ה-State Name, וגם את ציר הזמן. כרגע יש לי ציר זמן אחד, אני יכול, במידה ויש כמה צירי זמן רלוונטיים, אני בוחר מתוכם, ועכשיו המערכת למעשה בונה את אותו גיליון שלם, תכף אנחנו נראה. אז היא סיימה למעשה לבנות, ואני יכול לפתוח את הגיליון הזה. ונראה פה את התקופה של חודש האחרון, שיש בו נתונים מול חודש שעבר, איך זה מבחינת חודש מול חודש, בכמה סטייטים אנחנו עמדנו ביעד, כמה לא עמדנו ביעד, כולל איזושהי טבלה, גרף, בולט. ככה המערכת מצאה לנכון להציג את הניתוח של זמן מול זמן, כאשר אני יכול כמובן, אם אני רוצה לצורך כאן להתרכז עכשיו רק בבירה, שזה אחד המוצרים שאני יודע שקיימים, אז אם בוחר בירה, בוחר product subgroup, ואז כל המערכת כרגע תסתכל כמובן רק על הבירות. אוקיי, אז זה משהו שהמערכת עושה פעם אחת, ואני יכול לעשות את זה reuse כמה שאני רוצה. אני יכול להוסיף את זה כגיליון, שזה תמיד יהיה לי מוכן, ותמיד כשאני נכנס למערכת אני אוכל להגיע אליו. דבר נוסף שאני רוצה להראות זה נושא של אינסייט לפי בחירה. אנחנו נעבור כרגע לאזור של הבחירות. כמובן שהבירה עבור איתי. אני כרגע, בוא נבטל שנייה את הבחירה, אנחנו נבחר הפעם אנחנו נבחר אלסקה, זה אחד הסטייטים שקיימים במודל, ו-2022. וכאמור אני עובר לאזור של הפרוט ולאזור של האינסייט, אסושייטיב ואינסייט. האינסייטים כאן מחוברים כאמור למנוע אסוציאטיבי, אני יכול לראות, כמו שאתם מכירים, מי שמכיר קליק יודע את הלבן אפור ירוק, שאני יכול לראות בלבן מה רלוונטי, לצורך כאן 2022 אני יכול לראות כאן ב-Business Family Name שהוא נמכר בשתי קבוצות מוצרים, אבל אני יכול לבקש, תן לי, על הבחירה שעשיתי, תן לי עכשיו אינסייט. עכשיו המערכת הולכת זה מנתחת את כל המדדים והמימדים שלי, וכרגע היא מנתחת את המדד של המרג'ין, ואני יכול להיות לצורך העניין, אם אני אסתכל, בוא נבחר את הביזנס פמינים שראינו קודם, היא מציגה לי שכרגע באלסקה 22 זה בחר, יש לי שני ביזנס פמינים רלוונטיים, וזה מהווה 33%, אבל מבחינת מרג'ין, אותם שני ביסניס פמילי ניים מהווים 60%, 26 מיליון דולר מרג'ין, וזה מהווה 60% מהמרג'ין. כמובן שאני יכול להיות, אוקיי, אני רוצה לראות איך זה מבחינת המחירות ולא המרג'ין. אוקיי, ונחזור עכשיו ביזנס פמילי ניים, אז פה אני יכול לראות שזה 31 מיליון, שזה מהווה 67%. כל זה אני יכול לעשות רק
ברגע שאני רואה את כל התמונה, אני יכול לראות מה קשור ומה לא קשור, ומה האחוזים של מה שבחרתי מול מה שלא בחרתי, וזה יכולת מאוד מאוד חזקה. הדבר הבא שאני רוצה להציג זה יכולת חדשה, לפני, אני חושב, משהו כמו חודש, חודשיים, שנקראת Key Driver. אני כרגע אעבור לשנייה. אוקיי. אני יכול לעבור לפה, אני יכול לעמוד על כל אובייקט ואובייקט, לצורך העניין יש לי פה אובייקט שמציג את ה-Sales Over Time, עושה כפתור ימני, ואני מבקש להבין מה הביא למכירות, מה הכי השפיע על המכירות. אז פה אני יכול להגיד שאוקיי, על ה-Sales Dollar, ובכלל אני יכול גם לשנות את המדד שלי, על Actual Amount, ואני יכול לתת לו כמה מימדים שהוא, אני רוצה שיבדוק האם באמת הם, יש להם איזושהי השפעה על, על אותו מדד. אז אני אתן כאן את את ה-week, ואת ה-Product Group. ואני מבקש מהמערכת שתתחיל לבצע את הניתוח. המחדמה הודיעה לי שהיא עשתה, סיימה את הניתוח, ואני עכשיו הולך להבין קצת יותר מה הדברים שיותר השפיעו. אז כאן יכול לראות שדווקא השבוע בשנה זה הדבר שהכי השפיע, ואני יכול לראות גם את ה... איך זה השפיע גם מבחינת ההתפלגות של ה... של התוצאות, השבוע שישי לצורך העניין זה השפיע, יכול להיות שזה משהו רלוונטי או לא רלוונטי, אני יכול לעבור בין, בין הדברים, לראות אוקיי, איך הפרודקט גרופ השפיע על המכירות ולהבין את הנתונים. דבר נוסף שאני רוצה להציג זה אובייקט גם חדש שמאפשר לנתח את, את הנתונים בצורה מילולית. אוקיי, אז אני לא צריך עכשיו להבין גרף לבד, המערכת עוזרת לי בזה. שנייה. אוקיי, אני רק אסגור את זה. נעבור לאחד הגיליונות שנמצאים באזור שלי. נבטל כאן את הבחירות, וכרגע אני אוסיף אובייקט חדש. אז האובייקט נקרא NL Insight, Natural Language Insight. לאובייקט הזה אני יכול להוסיף גיליון, תוך כך אני יכול להוסיף כאן איזשהו line chart שאני רוצה שהוא יסביר לי אותו, או שאני יכול לתת לו ממש מדדים וממדים. אז כאן המערכת נותנת לי מה היה הסכום הממוצע, מה היה חודש הגבוה, חודש נמוך, חודש ממוצע, כל זה מבחינת גרף שביקשתי שהוא ינתח, ואני יכול כמובן לתת לו פה, זוכר, אני נותן לו פה city, ואני נותן פה מייז'ר של actual amount, עכשיו מערכת מנתחת מסבירה לי מה תח הכל, מה העיר המובילה, וכל זה בצורה מילולית. מה שאני רוצה להראות עכשיו זה איך אני יכול לקחת את זה ולראות את זה לא בתוך
קליק, אלא מחוץ לקליק. אז צריך הדגמה, יש לי פה טים שחיברתי אותו לקליק, ואני יכול כאן פשוט לכתוב את השאלות שלי, או את מה שאני רוצה לראות, אחוז הנחה, 22. והמערכת עכשיו בודקת את הדברים בכל האפליקציות שקיימות, ומייצרת את התשובה בשתי אפליקציות רלוונטיות. אני בוחר את האפליקציה שאני רוצה לראות. ונותן לו את האפליקציה שאני רוצה לראות. וכרגע המערכת אמורה לתת לי את התשובה מבחינה ויזואלית, כי עוד כמה שניות. וכרגע מה שאני מקבל פה זה גרף לפי תאריך של, של המכירות, כולל אחוז הנחה, כל מיני תובנות שהמערכת מצאה, מה התאריך המינימלי, מקסימלי, לי זה עושה פחות שכל, לכן אני מבקש שאלת המשך לפי חודש. ועכשיו המערכת אמורה להשטיח את זה לרמה חודשית ולבצע אגרגציה, ובכך לאפשר לי נתונים כנראה יותר ברורה ולהבין קצת יותר לאיזה כיוון אנחנו הולכים. דבר נוסף שאני רוצה להראות עכשיו זה איך אנחנו יכולים לקחת את קליק ולשלב אותו לצורך העניין עם צ'אט GPT. אוקיי, אז מה שעשיתי, קודם כל, מכיוון שאני לא יכול להציג לכם נתונים של לקוחות, אז ביקשתי מצ'אט GPT שיכין לי טבלה של נתוני מכירות באונליין, כולל איזשהו ריוויו שביקשתי שכל לקוח ייתן לי, מאיפה הלקוח נמצא, מה הוא קנה, בכמה, ובניתי על זה איזשהו דשבור מאוד פשוט, תוך 15 דקות הדשבור מוכן, דשבור רגיל לגמרי. מה שלא רגיל בו, רק אעשה פה איזשהו ריפרש, מה שלא רגיל בו, זה אחד המדדים שנותן לי את הציון, הציון של הריוויו. בנתונים שראיתי קודם באקסל, אין נתונים, אין לי ציון לריוויו, אבל אני ביקשתי במהלך הטעינה מהצ'אט GPT, שלחתי לו את כל ריוויו וריוויו שקיבלתי, וביקשתי שייתן לי ציון על כל אחד מהם. אז מה שהוא עשה, הוא נתן לי ציון, ולאחר כשקיבלתי בזמן הטעינה את הציון של על כל אחד לפי הריוויו שהוא עשה, פשוט אני מציג פה לצורך העניין איזשהו ממוצע, וכרגע אני יכול להתייחס לה כאל כל דבר ודבר, כל נתון שיש לי בתוך המערכת בצורה רגילה. בנוסף, יש לי כאן למטה כאמור את כל המשתמשים, כל הלקוחות שלי עם הנתונים שלהם, כולל אותו סקור שטענתי מתוך צ'אט GPT, ואני יכול עכשיו לבחור אחד מהם ולנתח קצת יותר את הנתונים. אם לצורך העניין לוקח את הבחור מבנקוק, אוקיי, אז אני ביקשתי מהמערכת שתכתוב מייל לאותו בחור בשפה שלו, במקרה הזה תאילנדית, כולל כל הנתונים שהוא קנה, ולפי זה ולהציע לו הצעה, אז הוא מציע לו 25%. אני כמובן הוספתי על זה גם תרגום של הצ'אט GPT של אותה הצעה שנותן, כדי שאני גם אוכל להבין מה הוא הציע לו. חשוב להבין שאני יכול גם לכבד זה איזשהו מנגנון של אוטומציה שנשלח לו מייל אוטומטית לאותו משתמש. אז אני חושב שזה ההתחלה של מה שרציתי להראות, יש עוד המון דברים. אני רוצה אבל להזמין את עודד מסיסייד שיציג איך פרויקט של קליק ו-AI, מה הם עשו עם זה, זה אני חושב זה מאוד מעניין. תודה רבה. תודה גדי, שלום לכולם. אני עודד משה מחברת סיסייד, אני סמנכ"ל מוצרים ב-16 שנה האחרונות. עובד עם קליק די הרבה, ואני אראה לכם היום משהו שעשינו בתחום הג'נרטיב AI וקליק, אבל קצת לפני זה אני רוצה רגע שתי מילים באמת על החברה למי שלא
מכיר אותנו ואת ה... שמחבר אותנו לסיפור. אז אנחנו קיימים 22 שנה, מעל 5,000 לקוחות בכל העולם, ומייצרים סרוויס דסק, סרוויס דסק מנג'מנט טולס, בעיקר למחלקות IT בתוך ארגונים, מחלקות מחשוב, אבל גם מחלקות שירות אחרות בתוך ארגונים. יש הרבה מאוד לקוחות מוכרים בארץ ובעולם גם. אנחנו לא מזמן השקנו בעצם סוג של מישן חדש, to liberate organizations by putting AI to work for them and their people. בעצם אנחנו בעצם משחררים את האנשים בארגונים מעבודה שאפשר לשחרר אותם. AI מתחיל, כמו שדיברנו פה בוובינר, מתחיל לשחרר אנשים מכל מיני משימות, אז אנחנו בעצם מחפשים איפה זה יכול לעזור. קצת כדי לחבר אותנו לדבר הזה, נדבר על ה-pain points, נקודות הכאב של הלקוחות שלנו, אז כמובן משאבים שאין להם מספיק, ניהול זמן, נושא של להיות ריאקטיביים, לא ברור מה צריך לעשות, יותר מדי מערכות, יותר מדי מידע. אנחנו השקנו, כמו הרבה חברות אחרות, השקנו את ה-co-pilot שלנו, CSAID co-pilot, שבעצם מלווה את היוזרים שלנו ביום-יום שלהם, ודואג לטפל בכל האזורים שאפשר לשפר את החיים שלהם, והאזורים האלה באמת מתחלקים לכמה. אנחנו בעצם שאלנו את הלקוחות שלנו, בעצם אם היה לכם איזשהו מקל קסמים, איפה הייתם רוצים שהקסם יעבוד. אז כמובן הגיעו דברים כמו לנסות להבין מה הבעיה בלי לפתוח קריאת שירות, או לסווג אוטומטית את הקריאה, לעזור לכתוב פתרון וכו'. הנקודה האחרונה הייתה באמת להבין יותר מה קורה, ולקבל המלצות ותחזיות. אז אנחנו בעצם, הקו-פיילוט שלנו באמת עושה את כל הדברים האלה, יש לנו צ'טבוט לאנד יוזר, וגם עם אימייל הוא עונה ליוזרים ששולחים מייל אוטומטית, והוא יודע לסכם טיקטים וכו', ולעשות סלף קלסיפיקיישנס, ולעזור בכתיבה, ומה שאני אדגים היום זה ה-AI Insights, שהוא יודע לעשות. אז בוא נצלול רגע לדמו, ואני אסביר מה אנחנו רואים תכף. אנחנו בעצם ביחד עם קליק יצרנו, יש לנו שיתוף פעולה עם קליק כ-OEM ל-BI שלנו, בתוך המוצר כבר הרבה מאוד שנים. יש שם את הדאטה הקונבנציונלי שאפשר לחקור ולבדוק עם כל הגרפים וכו'. העולם, כמו שאופיר הציג קודם, נהיה רץ קדימה, רץ מהר, ואנשים פחות יש להם זמן או רוצים להתעסק עם לנסות לבד לחקור את הנתונים. אז מה שעשינו זה בנינו דוח בעצם די אוטומטי לגמרי, שרץ ומשתמש בכל הדאטה שיש בקליק, עם כל החוכמה של ה-KPI'ים והשוואות, והתקופות והכל, והוא יוצר סיכום שבועי של איך נראה, זה מייל שמגיע אוטומטית פעם בשבוע, בתחילת השבוע, ושולח סיכום של השבוע הקודם. הוא שולח בעצם את הסיכום, הוא נותן נקודות לשיפור, נקודות שבהם הייתם בסדר, וגם השוואות לבנצ'מרקים. בוא נראה רגע את הדוח. זה הדוח בעצם שהיוזרים מקבלים. הוא מגיע, דבר ראשון הוא מציג פה את המדדים העיקריים, הזמן טיפול בתקלה ממוצע במשך שבוע שעבר, והסביעות רצון. הוא גם נותן קצת מדדים לגבי עבור כמה טיקטים זה היה, ומה היה ה-response rate, והוא נותן השוואה לתקופה הקודמת. אחר כך הוא בא בוחר בצורה אוטומטית, הוא בוחר מבין מעל 10 מדדים שנתנו לו, הוא בוחר איזה מדדים הוא רוצה להתרכז אליהם, והוא החליט פה להתרכז על שני מדדים, מדד אחד שהיה טוב ומדד אחד שצריך שיפור. המדד הזה שהיה טוב זה בעצם אחוז האנשים שענו על הסקר בשבוע שעבר, 5.6% אנשים ענו על הסקר, ועכשיו הוא מספר למה זה טוב. הוא מספר למה זה טוב. זה טוב מכיוון שהvalue היה שבוע שעבר 5.6, בשבוע הקודם היה 4.5, והבנצ'מרק הוא 9%. אפשר לראות פה שהוא מסביר קודם כל למה זה יותר טוב, כי זה עלה באחוז, הוא יודע אם עולה או יורד זה יותר טוב, והוא מסביר למה הוא חושב שזה יותר טוב, כי הוא אומר שיש יותר פידבק מהלקוחות, אבל הוא עדיין אומר שיש מקום לשיפור, כי בעצם הבנצ'מרק הוא 9%, והוא מזהה שיש עוד מקום לשיפור. ויש את הכפתור של Find Out More, שלוקח את הלקוחות שלנו מתוך המייל, לתוך הדשבורדים שבנינו, ספציפית שמדברים על האזור של הסביעות רצון לקוחות. עכשיו הוא הולך לאזורים שטעונים שיפור. הוא אומר שבעצם הוא זיהה ש-74% מסך הכל הקריאות של המשתמשים היו תקלות מתוך הכל, מול בקשות. הוא גם זיהה שהיה שבוע שעבר 66%. אז קודם כל הוא אמר שהייתה עלייה מ-66 ל-74, שזה לא טוב. וזה מציין בעצם שיש יותר כיבוי שריפות
מאשר טיפול בבקשות ובפרויקטים, וגם הוא מציין שזה הרבה יותר גבוה מהבנצ'מרק, שהוא 40%, נותן לו איזשהו, ללקוח איזשהו מדד כהשוואה. אז גם פה הוא נותן find out more, כי אם מישהו רוצה לראות מאיזה אזורים זה מגיע, הוא יכול לחקור את זה לבד, אבל פה הוא נותן פה המלצות, הוא נותן המלצות כלליות מהחוכמה של ה-AI, של איך אפשר לשפר את זה, ובכלליות, ונותן גם איזשהו תחזית של איך השבוע הזה ייגמר, אם לא תבצע שום סוג של פעולות. הוא מקנח, דרך אגב, כי דיברנו על השבוע שעבר, אז הוא מקנח במצב הקיים עכשיו, נכון לעכשיו, 291 טיקטים פעילים בבקלוג, והוא מנתח אותם בכל מיני מדדים, ונותן פה איזשהו סיכום מילולי, שבא ואומר בעצם מה, איך הוא רואה שהשבוע הזה יסתיים. מבחינת הדשבורד, אנחנו עשינו גם עבודה של לייצר דשבורד מעוצב, שמדבר את השפה של הלקוחות ומביא את כל ה-KPI'ים לתוך העולם הזה בתוך קליק, ואנחנו, זה מתחבר בעצם, זה רק הסנונית הראשונה של איפה AI יכול לעזור בתחום האנליטיקס. אנחנו, יש לנו ברודמפ שלנו דברים שאופיר גם יציג לגבי, ושהוזכר פה הנושא של ה-NLP ולייצר דשבורדים תוך כדי שיח וכולי. אני אעצור פה, כי אני יודע שאנחנו מאוד לחוצים בזמן, ושאלות אני אהיה זמין בסוף. תודה רבה. אז תודה לעודד, ורגע לפני שאנחנו עוברים לבוריס, אני רוצה לראות איזה כלי, כלי נחמד שפיתחנו בזמן שעבדנו על העבודה עם עודד. משהו חשוב שעודד לא אמר, הזמן פיתוח בפרויקט שלנו היה מאוד מאוד זריז. זאת אומרת, אנחנו, אם דיברנו פעם בעבר על פרויקטים מטורפים של חודשים, ימים, הפרויקט שלנו ושל עודד לקח שבועות בודדים ברמה הזאת, ובאמת גם עשינו ניסוי ותהייה עד שהגענו לתוצרים הרלוונטיים. נשאלה גם שאלה בקהל, האם אפשר לשלב כמה מודלי AI? אז אפשר לשלב את גוגל בתוך קליק, אפשר לשלב את אג'ור, אפשר לשלב את אנטרופיק, איך? יש מלא מלא דברים שאפשר לעשות עם קליק, כי קליק היא הפלטפורמה החופשייה האחרונה שלא כבולה לאף ונדור רציני, וזה איזשהו פלוס מאוד מאוד גדול. ובעצם מאפשר לנו את החירות האינסופית הזאת גם לעבוד עם גוגל, שתכף בוריס יראה לנו דברים מגניבים, וגם לעבוד עם ספקים אחרים ולקבל את התוצר האופטימלי של טיילור מייד עבורנו. אנחנו רואים פה בשאר סקרין שלי, אנחנו רואים פה איזשהו מסך שבניתי בעבור הדמו, שבונה בעצם מנתח חנויות, פעילות של איזה ריטל, ומה שבנינו זה בעצם צ'טבוט. הצ'טבוט הזה הוא מנוע API מאחורי הקליים, שמאפשר להתקשר לא מול הקליק כמו שראינו בהתחלה, את המנוע NLP של קליק עצמו, אלא לקחת את הדאטה הזה מתוך הקליק, שלעסנו ותחנו והוא נקי, ולהתחיל לתשל אותו עם מנוע צד שלישי. אני פה יש לנו אפשרות לבחור איזה מנועים שאנחנו רוצים, בשלב ב' יהיה לנו גם פה פילטרים ועוד המון המון יכולות, זה רק בעצם השתמשנו בדבר הזה בתור כלי טסטים, אבל הוא הפך משהו שכבר ישמש אותנו עוד המון פרויקטים אחרים, ובעצם לקחתי את הדאטה פה מהטבלה שבמקרה הכינותי מראש שמרכזת את נתוני המחירות שלי, ואמרתי לה בוא תמצא לי עכשיו, תן לי אנלייז ריוויו, תן לי אנומליות, תן לי לתחת את ה-30 יום האחרונים, הכל בשאלה אחת, תחפש את כל הדברים האלו, ובעצם שיגרתי את זה אל המנוע AI, והמנוע AI התחיל לתת לי המלצות לפרק את זה. את הדבר הזה גם אפשר לקבל בזמן אמת, אפשר גם ליצור ולקחת את זה לדוחות שלכם, הרגילים שאתם מכירים, ובעצם עכשיו לקחת את הנתון שיש לכם בדוחות האין ריפורטינג ובדוחות קליק המשעממים, שמקבלים מלא מלא טבלאות וגרפים, ובעצם לתת במשפט אחד סיכום למנכ״ל, למה שאני צריך, או אפילו גם למצגות שלכם, שאתם צריכים לעשות עכשיו מצגת להנהלה, ועכשיו השקעתם שעות, קחו עכשיו את ה-AI, תעשו איזושהי פרזנטציה מגניבה עם כלי לדוגמה Beautiful AI שעזר לי פה, כל המצגת אגב שעשיתי מקודם נעזרה בעזרת AI, כל הדברים האלה מקצרים זמן ומאפשרים לנו לקבל את תוצאות טובות יותר. אז אחרי שהראיתי לכם את הכלי הזה, אני מעביר את בוריס שלנו מגוגל, יצטרף והראה לנו את היכולות הנפלאות שלהם. אז תודה לכם. שלום, שלום לכולם. אנחנו נראה עכשיו מצגת על כלי AI של גוגל. שמי בוריס מרגולד, אני Data Analytics Sales Specialist בגוגל, 20 שנה בתחום של דאטה, בפרויקטים, בפיתוח. וקודם כל אנחנו, שלושה דברים שצריך לדעת על גוגל, גוגל קלאוד בישראל. אז דבר אחד, אנחנו מדברים על נימבוס,
נימבוס זה פרויקט של הממשלה, שבה הממשלה החליטה לעבור לענן, ובחרה בשני ספקי ענן, כאשר גוגל אחד מהם, וזה מה שמאפשר בעצם לגוגל קלאוד בישראל להקים את הדאטה סנטרס בישראל, להשקיע בשפה העברית, וגם לתת תמיכה בעברית. כל זה, כל המוצרים שאנחנו נדבר עליהם היום, של גוגל קלאוד, הם זמינים כאן בישראל. דבר נוסף שצריך לדעת זה איך אנחנו מחוברים לעולם החיצוני. אז מה שלא ידוע על גוגל, גוגל מחזיקה ברשת סיבים, ישראל מחוברת לעולם החיצוני בעזרת רשת של גוגל עצמה, שכמו שאתם רואים היא גם נבדקה על ידי קרישים, וגוגל היא המחזיקה הגדולה ביותר של רשת סיבים אופטיים תת ימית. הרשת הזאת מחזיקה חלק גדול מהתעבורת האינטרנט בעולם, ולמה זה חשוב לנו? כי בספקים אחרים בשביל להעביר נתונים אתם תצאו לפאבליק אינטרנט, התעבורה של גוגל היא עוברת ברשת של גוגל עצמה, ככה שהנתונים מגיעים ממקום אחד למקום שני בצורה א' בטוחה יותר ומאובטחת יותר. אז מה בעצם, בשביל מה אנחנו נשתמש ברשת הזאת? אז קודם כל אנחנו מדברים על BigQuery. BigQuery זה מחסן הנתונים, זה בעצם הליבה של פלטפורמת הדאטה שלנו, ושלושה דברים שאנחנו נדבר עליהם היום. א', הפלטפורמה היא serverless, אתם צריכים להביא נתונים ולהתחיל לעבוד איתם. איזה נתונים? כל סוג של נתון. זה יכול להיות טבלאות, זה יכול להיות נתונים כמו JSON, אבל זה יכול להיות גם תמונות, וידאו ואודיו. את כל הדברים האלה BigQuery יודע לנתח. אנחנו מדברים על נתונים בבאץ', אנחנו מביאים אותם בבאץ'ים, אבל גם נתונים בריאל טיים, אתם יכולים לראות תוצאות מיד, וכמובן נושא של ML זה משהו שהוא מובנה בתוך הפלטפורמה, וכאשר אנחנו מדברים על ML יש שלוש אופציות לעבוד עם BigQuery, עם Machine Learning. אנחנו מדברים על BigQuery ML, אנחנו מדברים עם עבודה עם Gemini, מודל שפה גדול של גוגל, ואנחנו מדברים על עבודה עם Vertex AI. Vertex AI זה הפלטפורמת AI של גוגל. אנחנו נדבר עכשיו על שלושתם. אז כשאנחנו מדברים על BigQuery ML, הרעיון זה שאתם יכולים לפתח מודל Machine Learning בעזרת SQL. כן, בעזרת SQL. כמו שאתם כותבים SQL היום, אתם יכולים לכתוב SQL, אבל עם הרחבה של גוגל, אנחנו בעצם הופכים את כל Data Analyst, אנחנו הופכים אותו ל-Data Scientist. זה בעצם הרעיון. מה היתרון עבורכם? הפכנו את Data Analyst ל-Data Scientist, איפה? זה כבר טוב. אנחנו יכולים להפוך את הפרויקטים להרבה יותר קצרים ופשוטים, מבחינת זמן ועלות, וסיקיוריטי. לא צריך להעביר נתונים למקום אחר, בשביל לפתח מודל חדש. כל זה קורה בתוך BigQuery. דוגמאות? אז בואו נדבר על דוגמה. דוגמאות, כמו למשל, אם אנחנו בריטייל, בואו נעשה חיזוי של כמה מוצרים צריך להחזיק במחסן שלנו. אם אנחנו בלוגיסטיקה, מתי הסחורה שלנו תגיע, או מתי המשאית תגיע. אם אנחנו בארגון פיננסי, האם הטרנזקציה שאנחנו רואים כרגע, האם מדובר על טרנזקציה אמיתית או שמדובר על הונאה? ואם אנחנו בחברת טלקו, אז האם הלקוח הולך להישאר אצלנו בארגון או שהוא הולך לעזוב אותנו? כל זה דוגמאות אמיתיות מחברות אמיתיות שעושות שימוש ב-BigQuery ויכולות ה-ML שמובנות בו. איפה קליק מחובר לסיפור? איך אנחנו מחברים? אז דוגמה אחרת, אנחנו רוצים לדעת האם הלקוח הולך לקנות מאיתנו עוד מוצרים. אנחנו מפתחים מודל, כמו שאמרתי, זה SQL, ואנחנו נביא נתונים משני מקורות, אנחנו נביא נתונים מגוגל אנליטיקס מצד אחד, מקליק מצד שני, נעביר אותם לביקווירי, נבנה את המודל בביקווירי ML, ואחר כך נחבר אוטומט קליק לביקווירי, כי יש חיבור נייטיב לביקווירי, וניתן לאנליסטים שלנו, למקבלי החלטות, לראות את הנתונים. מצד שני, אנחנו נעביר את הנתונים גם בחזרה לגוגל אנליטיקס, לפלטפורמה של גוגל עצמה, בשביל לעשות פרסום יותר מדויק. אז דיברנו על BigQuery, ועכשיו אנחנו עוברים ל-Vertex AI. על Vertex AI עצמה אפשר לדבר שעה שלמה. אני אתמקד בשתי יכולות של Vertex AI. Vertex AI זו הפלטפורמת AI, כאן אנחנו גם ניגשים למודלים של שפה, גם מפתחים את המודלים החדשים. שתי דברים שאנחנו נדע היום. דבר אחד זה AutoML. גוגל לקחה את כל הידע שיש לגוגל בתחום של Machine Learning ושמה אותה ביכולת לפתח מודלים של ML חדשים
בצורה אוטומטית. כל מה שצריך לעשות זה להיכנס לממשק, לבחור איזה עמודות אנחנו רוצים להשתמש, מה העמודה שאנחנו רוצים לעשות לפרדיקשן, והמודל נבנה עוד בצורה אוטומטית, ואותו אפשר לצרוך אחר כך דרך BigQuery, או דרך API בתוך קליק, וככה אתם מביאים את הנתונים לתוך קליק. ולא מדובר על קופסה שחורה, זאת אומרת, זה לא משהו שהוא לגמרי לא מובן, לגמרי מובן איך המודל נבנה גם, כי המודל נותן לנו אינדיקציה מה העמודות המשפיעות ביותר על התוצאה הסופית, איזה מודל נבחר ולמה, ונותן הסברים. והדבר, איך הדבר הזה נראה, מה הדוגמאות, מה אפשר לבנות, אז דבר אחד, classification, אנחנו רוצים, נגיד אנחנו עוד פעם חברת ריטייל, אנחנו רוצים לדעת האם המוצר שאנחנו רוצים לבדוק אותו, הוא הולך להימחר בשבעה ימים הקרובים, כן או לא. דוגמה אחת שאפשר לבנות עם ה-AutoML. דוגמה אחרת, באיזה מחיר, רגרסיה, באיזה מחיר המוצר הולך להימחר. והדוגמה שלישית זה, אוקיי, בוא נעשה פורקאסט, בוא נדע כמה מוצרים אנחנו הולכים למכור, ואת כל זה אפשר לעשות בקליקים ולא בפיתוח בעזרת AutoML, ולהביא את הנתונים האלה בחזרה לקליק בשביל להשאיר את העולם ולתת עוד דרכים לקבל החלטות. והדבר האחרון שאני הולך לדבר עליו זה ג'מיני. ג'מיני זה מודל שפה, זה המודל שפה הגדול והמוביל של גוגל. איך הוא מתחבר, איך הוא יכול לעזור למי שעובד עם קליק. אז מצד אחד יש לנו נתוני קליק, מצד שני יש לנו נתונים פנים ארגונים, הרבה מאוד נתונים, ומה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים מעבר ללסכם, לקבל החלטות בצורה פשוטה ומהירה יותר. אז אנחנו יכולים לחבר את בעזרת ג'מיני, אנחנו יכולים לסכם ולהביא נתונים מתוך קליק, להביא נתונים מתוך המאגרים הפנים ארגונים, שזה מידע לא מובנה בכלל, זה מסמכים, זה כל הנתונים שיש לכם בארגון, ולתת, גם לסכם, אבל גם לתת המלצות, ולהגיד מה אני צריך לעשות. ושאלה פה, שאלה שעולה פה תמיד, זה נושא של סיקיוריטי, זה שקף הכי מורכב שיש לי במצגת, אבל מה שהוא אומר זה שהנתונים שלכם הם נתונים שלכם. אנחנו, גוגל לא לוקחת את הנתונים ולא מעבירה אותם, משאירה אותם אצלכם. המודל שפה, כמו ג'מיני, הוא לא מאומן על הנתונים של לקוחות, הוא מאומן על הנתונים של גוגל עצמה, ככה אתם נמצאים בשליטה מלאה על הנתונים שלכם. דוגמאות, מה אפשר לעשות עם ג'מיני כבר עכשיו? אז דוגמה אחת, אתם יכולים להיכנס לג'מיני של גוגל, ולשאול שאלות על קליק. ג'מיני כבר היום, בלי לאמן אותו, בלי לעשות שום דבר, יודע הרבה מאוד דברים על קליק, איך לעבוד עם קליק ומה אפשר לעשות, אז קליק אינטרוול מאץ', אתם שואלים שאלה, והוא נותן לכם דוגמאות, הוא נותן לכם המלצות, איך אתם אמורים לעבוד עם קליק שיש לכם כבר היום. מה עוד? הרבה אנשים משתמשים ביכולות ה-LLM ב-ETL, בתהליכי הטיוב נתונים, אנחנו יכולים להוציא נתונים מתוך טקסטים, אנחנו יכולים לתייג נתונים ולהגיד האם באיזה סוג נתון מדובר, או אנחנו יכולים לקחת תמונה ולהגיד, תוציא לנתונים מהתמונה, תשים אותם בפורמט של JSON, וזה אפשרי. פרומט אחד קטן, וג'מיני עושה את זה. למה? כי ג'מיני הוא מולטימודלי. מולטימודלי, הרעיון הוא זה שהוא יודע לדבר עם תמונות, הוא יודע לדבר, להבין voice, להבין טקסט, הוא כמו בן אדם, הוא יודע להבין כמו שאנחנו מבינים. ודוגמה אחרונה, אנחנו בעזרת אותה פלטפורמה של Vertex-CI, יכולים גם להוציא נתונים מתוך המסמכים שיש לכם בארגון, ולהביא אותם ולנתח אותם בתוך קליק. אנחנו יודעים גם בעברית, וכל מה שאני מדבר עליו הוא תומך עברית כמובן. אנחנו יכולים לקחת את המסמכים, לנתח אותם, להוציא את הנתונים וכל המסמכים שיש לכם, את השדות הרלוונטיים, לשים אותם ב-BigQuery ולתשל את הנתונים בעזרת קליק, ככה שאתם תבינו מה קורה מעבר לנתונים המובנים, גם לנתונים שהצטברו לכם לאורך השנים בתוך הארגון. ולסיכום, אתם יכולים, ה-QR קוד הזה מוביל ללינקדאין שלי, אתם יכולים להתחבר, לעקוב, ואני שמתי היום פוסט שמסכם, שמוביל ללינק, שמסכם את הדברים, איזה מוצרים קיימים בגוגל בנושא של AI ו-ML, ו-askboris.google.com זה האימייל שלי, אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשלוח שאלות, בנושא של גוגל ושלא קשורות לגוגל, ואני תמיד משתדל לענות לכולם. אז תודה רבה. תודה לבוריס שהצטרף אלינו, שרגע לעלות לעוד שאלה תכף.
ונתחיל עם שאלה שנשאלנו, לגבי, זו שאלה שחוזרת עליה המון פעמים, לגבי היכולות המובנות של קליק באון פרמיס מול הענן. אז רוב היכולות שראיתם היום, מרביתם למעט הקי דרייברס, נמצאות כבר בגרסה האחרונה של קליק, בגרסת פברואר. יש דברים שיגיעו בהמשך קליק כאסטרטגיה ממשיכה לעדכן את כל הדברים גם בגרסת האון פרמיס. אנחנו יכולים לראות את זה עם היכולות הגרפיות החדשות שירדו מהענן ונכנסו לגרסת פברואר. אז המון המון דברים נכנסים. מבחינת משין לרנינג, היום לא חיים, יש לכם בעיית אבטחה לגשת, ואני מדבר על התעשיות הביטחוניות, לגשת אפשר לבנות מודלים פנימיים על בסיס פייתון, על בסיס R, שהקליק גם כן יכול לתחשר איתם בזמן אמת, ולעשות בעצם את כל הנושא של הפרדיקציה המתקדמת נקודתית. אם אתם בנימבוס, כמובן אפשר לדבר עם החבר'ה שעובדים על הנימבוס, גם בוריס נגע על זה. יש המון המון פתרונות, צריך להבין את הצורך ולתפור את הפתרון הרלוונטי בנושא האבטחה. גם החברות הגדולות היום נתנו כל מיני פרוטוקולים מאוד מאוד מסודרים לחברות הגדולות בשביל להיכנס איתם. לכן אני אומר, אם יש לכם איזשהו מקרה בו אפשר לשבת איתכם ולתפור לכם את הפתרון הרלוונטי אליכם. גדי? אני רוצה להתייחס לכמה שאלות, בעיקר שמה שחזר על עצמו נושא עברית, אז אנחנו יודעים פה בישראל שזה נושא שהוא מעסיק הרבים. אז קודם כל, רוב הדברים יעבדו גם בעברית. ברגע שאנחנו מגדירים מימדים ומדדים בעברית, כמו ששלחתי, שאלתי על אחוז הנחה לפי חודש, המערכת ידעה מה זה, והציגה לי את הוויזואליציות הרלוונטיות. נתונים, כשהם מדברים, שהם יותר בשפה, כמו קומפייר, טופ, הדברים האלה כרגע לא נמצאים בעברית, הם ביכולות של, בפיצ'רים של קליק, אפשר לשתם אותם באנגלית, או בכל אחת ממשמעות, 8-10 שפות נוספות. לגבי המנועים האחרים, סתם בצורך עניין, אני יודע ש-GPT גם הוא הרבה יותר חלש בעברית, ולכן כדאי לשאול באנגלית. לגבי גוגל אולי בוריס יכול להתייחס לזה. כמו כן, שאלו שאלה, האם יש גרסת עבור בוריס, האם בביקוויר יש גם גרסה לאון פרמיס? ביקוויר עובד, ביקוויר הוא לגמרי מנוהל על ידי גוגל, והוא לא מגיע בגרסת און פרמיס. ולגבי עברית? עברית כמובן. אוקיי. אז עוד שאלה לבוריס, בנוגע לדיברנו בהתחלה על דאטה, ושאלו בעצם איזה דאטה אפשר להשאיר בעצם את הדאטה הקיים שלי, איך בעצם אני בעזרת הכלים של ה-AI נותן עוד מידע, רובד חדש לנתונים שלי שלא היה לי לפני. שאלה מצוינת, כי יש לזה גם תשובה טובה, כי גוגל מביאה בעצם דבר שנקרא אנליטיקל חאב, זה משהו שהוא מובנה בתוך ביקווירי, והוא מאפשר לנו להביא נתונים שמחוץ לארגון, איזה נתונים יכולים להיות רלוונטיים, לדוגמה, מה יכול להיות רלוונטי לכולם? מזג האוויר. אז אנחנו יכולים לצרוך נתוני מזג האוויר, ולדעת איך מזג האוויר בתוך ביקווירי עצמה, כי בעצם עוד איזשהו דאטה סט חיצוני, ולדעת בתוך קליק, איך מזג האוויר משפיע על המחירות שלנו, איך מזג האוויר משפיע על עוד הרבה פרמטרים, כל זה מאוד מאוד פשוט, כי אנחנו בתוך גוגל מביאים את הדאטה סטים האלה לשימוש המאוד מאוד פשוט. וכמובן שאלה לעודד, אתה חושב שלך אין שאלות. בהפתקה הזאת, במסע הזה של ה-AI, נשאלנו עם איזה מנועי AI השתמשתם בכלל, בדבר הזה של להגיע לתובנות המעמיקות האלו. שאלה טובה, כי באמת כל היופי של הדבר הזה זה בכוח של ה-AI שבעצם יודע לזהות את הדברים ולא להגיד שטויות. וכשיצאנו לדרך החלטנו להיות AI vendor agnostic. עשינו פלאגין ל-AI ובדקנו את כל המובילים. בדקנו את, שוב, את OpenAI, את Azure AI וגם כמובן את גוגל, עבדנו עם בוריס על זה, וכולם נתנו תוצאות מצוינות, זה תחרות, דרך אגב. מי שייתן את התוצאות הכי טובות וישאר מעל כולם, אנחנו נתחבר אליו. אם הלקוח רוצה להשתמש באיזשהו AI שלו, כי בתוך האזור שלו, גם את זה אנחנו תומכים. זה גם חשוב. כל הנושא של הפרייבסי עכשיו נהיה מאפשר לעבוד עם AI ועדיין להישאר בתוך העולם שלך. תודה. עוד דבר שלגבי העברית, היום אפשר לקחת גם את ה-AI בשביל לבנות מילים נרדפות. בתוך הכלי, יש מאחורי הקלעים, יש מנוע NLP שאפשר לאמן אותו, אפשר להכניס בו מילים בעברית, שאלות בעברית, זה אגב לא רק בעברית, גם באנגלית צרפתית וכל איזה שפה שאתם רוצים, ולאפשר בעצם ל-BI של קליק בעצם ללמוד ולהפוך את המודל שפה שלו להרבה יותר מעשיר. לפעמים זה נדרש, במיוחד אם יש איזה שהם מילים טקסטואלית שהן ייחודיות לארגון שלכם,
אז מאחורי הקלעים של קליק יש מועדון שאפשר להגיע אליו גם באון פרמיס וגם בגרסת הענן, זה נקרא ביזנס לוג'יק. אפשר מאחורה לקנפג אותו ולהגיד לצורך העניין קריאה בסיסל זה טיקט, זה קריאה, זה מספר כרטיס, לתת לו את כל המילים הנרדפות, ויותר מזה, אפשר להשתמש גם בצ'אט GPT או בגוגל, תנו לי מילים נרדפות לאותה מילה, הם יזרקו לכם עכשיו רשימה של מילים שפשוט תעשו copy paste לתוך הדבר הזה, לתוך קליק, ותקבלו מנוע NLP מובנה לארגון שלכם שמותאם לצרכים שלכם. טוב, זמננו תם, אנחנו גם ככה חורגים. אם יש שאלות, רגע, אני אראה לכם את ה-QR שלנו כמובן, כדי שתוכלו לפנות אלינו לשאלות. אז, מחלקת המכירות שלנו ממתינה לכם לכל שאלה. מי שכבר עובד עם קליק ויש לו מנהל לקוח או יש לו איש PS, מוזמן לפנות אלינו. אם צריך, אתם יכולים לפנות לעודד לגבי המערכת הלפדסק שלנו, שגם אנחנו בקליק ישראל עובדים איתה, בוריס, לשילוב הכלים של בוריס ביחד עם קליק, והמענה, אפשר לפנות אלינו, אפשר לפנות לבוריס, נשמח כמובן לעבוד, וממש ממש תודה לכם על הזמן שביליתם איתנו. תודה לכולם.